מצוין. סבבה. אז יופי. התחלנו את ההקלטה עם המפגש של גיא, אגה, שלומד איתנו, ויש פה אנשים שאמרו עליו כמה דברים, ונראה אם אתם צודקים. מה שכן, אני יכולה להעיד על עצמי, שמבחינתי גיא זה הפתעה. כל פעם שאני מדברת איתו, אני מגלה או שומעת עליו משהו, או שהוא עושה משהו, או שהוא מאיר משהו בשיעור, נפתחת עוד דלת ועוד דלת ועוד דלת, וזה בן אדם שהוא כל כך רב שכבות וצדדים, כמו שדיברנו במפגש עם גדיר, המפגש הקודם, שאנחנו לא עוד דבר אחד, אנחנו גם וגם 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 וגם, והמון דברים, ובאמת גיא זה משהו מאוד מיוחד. אז אנחנו רוצים לראות את הצדדים שעוד לא ראינו, אנחנו רוצים להכיר אותך, שתספר לנו איך הגעת למצב כזה, שצברת כל כך הרבה צדדים וכל כך אופנים, ובמה אתה עוסק, ולמה בזה בחרת, ואני הבנתי שאתה רוצה לקבל שאלות תוך כדי, זו שיחה, בגובה עיניים כמו שהבטחנו, yeah, אז הבמה שלך. אז קודם כל, אני הרבה פעמים בסיטואציה הזאת זאת פוליטיקה, אבל במקרה הזה זאת לא באמת פוליטיקה, כי אני רואה כמה טניה מתאמצת לעשות את, את מה שהיא עושה וכמה היא דוחפת, ויצא לנו לדבר על זה מעבר לגבולות השיעורים, ובאמת יצא לנו ככה להבין אחד את השני בצורה טובה יותר, ואני באמת רוצה להודות לך, קודם כל, גם על העשר דקות הראשונות כבר של המפגש, עצם העובדה ששמת אותי פה במקום שבו אני באור מרגיש הכי חיובי בעולם והכי בבית בעולם, ואני רוצה להודות לך על זה, ככה לפני כולם, זה קודם כל לפני הכל. ועכשיו אני ברשותכם, הכנתי מצגת, עבדתי על זה לא מעט, אני אשמח כבר לעשות את זה, כי הרבה מאוד זמן לא רציתי להרצות, הייתי עסוק בדברים אחרים, וככה באמת ברגע שראיתי את המיזם הזה ובעצם נשאלתי האם אני מוכן להרצות, אז הסכמתי. אני הולך היום לספר לכם קצת על עצמי ועל מה עשיתי לאורך השנים, איך צברתי את הניסיון שלי בעולם השיווק הדיגיטלי, איך הגעתי לעבוד עם כמה מהמותגים הכי גדולים מישראל, מה הניסיון לאורך הדרך לימד אותי, אנחנו נלמד דרך case studies, ממש נקודות וחוזקות שכדאי לשים לב אליהם. אני אראה לכם את עולם השיווק הדיגיטלי מגובה העיניים שלי, זאת אומרת, אני אראה לכם את המסע שלי מאיש מכירות אחרי צבא ועד למקום שבו היום אני מחזיק. עוד פעם, אני לא טייקון ואני לא הגשמתי את עצמי, אני רחוק משם, יש לי עוד הרבה מה לעשות, אני מאמין שהמסלול הוא תמיד רק מתחיל, אבל אני תמיד מאוד מרוצה מהמקום שאליו הגעתי, כי כמו שאומרים, א', עבודה קשה משתלמת, וב', איפה שאתה היום, זה אוסף של כל הדברים שעשית עד היום. אז רק שנייה, אוקיי. אני אשים את המצגת, ואנחנו נתחיל לדבר. אז ככה, קודם כל, קצת עליי. שמי גיא, כמו שאתם יודעים, בן 32 מקריית אונו, born and raised, גדלתי פה, אומנם זה לא בדיוק, גדלתי עד גיל 5, גדלתי במסדרונות של בית חולים שיבא, אמא שלי התגרשה כשהייתי צעיר, ובעצם היא הייתה אחות אחראית בשיבא, וגרנו שם בשיקונים, הייתי מסתובב בתור ילד במסדרונות של בית החולים, וזה היה ככה ילדות קצת אחרת. בגיל 5 עברתי לקריית אונו, ומאז התאהבתי בעיר הזאת, ונהיה לי אופי של זקן, למשך הרבה מאוד שנים. אני כיום בעלים של משרד בשם גגה, אגה זה השם משפחה שלי, גיא זה השם הפרטי שלי, החיבור התבקש, המילה היא קליטה, הרבה זמן חשבתי על זה, ובסופו של דבר זאת ההחלטה שקיבלתי. מעבר לזה אני שותף עסקי במשרד שנקרא ספנק, ויש לי הרבה יוזמות דיגיטליות ודברים שאני עושה שהם לאו דווקא קשורים לעבודת משרד. מעבר לזה אני סטודנט ומרצה בעולם השיווק הדיגיטלי, גם על רשתות חברתיות, גם על שיווק דיגיטלי בכלליותו, ואני מאוד אוהב את העולם הזה, אני מרגיש שנולדתי לעולם הזה, והיום אני הולך לשתף אתכם קצת במסע שלי. אז כמו שאתם רואים יש כאן תמונה שהיא מייצגת אותי בצורה מדהימה, אני יכול להיות עם חליפה ועדיין הרגליים שלי יראו אותם,
ועדיין אני שכונה, כמו שאומרים. וגם עכשיו אני יושב עם חולצה כופתרת ולמטה עם טרנינג, אמרתי שאני לא אגלה, אבל זאת האמת. ובסופו של דבר אני מאמין שמי שאתה באמת זה מה שחשוב. כל הקישוטים וכל הדברים מסביב הם אמנם עוזרים לנו למצב דעה, ומי כמונו יודע, במיוחד שאנחנו עוסקים בעולם הפרסום, אבל בסופו של דבר מי שאתה זה מה שחשוב באמת, וזה אני. המדבקה המטומטמת על המחשב כשאני בא לפגישה עם חליפה, או לצאת מפיג'מה מרכב ספורט, זה הכי אני. אני חושב שבעולם שלנו זה יותר מהכרחי להיות אתה ולהיות מה שאתה מביא. הדרך שלי הייתה מאוד ארוכה. מגיל בערך 13 עבדתי בכל מיני סוגים של עבודות, החל משטיפת מכוניות, שהייתי צעיר מאוד, עבדתי בדוקטור לק, עבדתי בלונה פארק. מישהו יכול לנחש מה עשיתי בלונה פארק, באיזה עבודה? הפעלת את רכבת השדים. אז לא, לא הייתי מהמפעילים, הפוך. הייתי מהמנקים של הלונה פארק. אולי פגשת את בעלי, כי הוא גם היה מנקה שם. הוא גם סיפר פעם אחת שהוא נפל לתוך הפח זבל שם של המכונה הזאת, שכמעט רמסה אותו. כאילו הוא היה די דומה לכל הזבל שהוא בצבע, בג'יפה שהוא היה. אני מבינה על מה אתה מספר. בגיל 15 בחרתי להיות מנקה בלונה פארק מסיבה מאוד פשוטה. זה אגב, זה דבר שאני חושב שאולי גם האנשים שמכירים אותי פה לא בהכרח יודעים את זה, אבל אני לא מתבייש בזה. עוד פעם, כמו שאמרתי, כל דבר שעשיתי בחיים שלי הביא אותי להיום, והביא אותי גם למחר. ובחרתי להיות מנקה בלונה פארק, פשוט כי זאת הייתה המשכורת הכי גבוהה שיכולתי לעשות בגיל 15 או 16. זה היה 27 שקל לשעה לפני 15 שנה בערך, זה היה מעל המינימום. מהשבת זה היה בערך 40 שקל, הייתי עובד בעיקר בשבת כי הייתי צעיר. וזה הדבר היחידי שהניע אותי באותו זמן. אמרתי, אם אתה הולך לעבוד, תמקסם את מה שאתה יכול לעשות עם הזמן שלך. זו תובנה ככה שמגיל מאוד מאוד צעיר מלווה אותי. בשלב הבא, עברתי לעבודות בתחום המחירות יותר, עבדתי בבזק בינלאומי במשך שנתיים, הייתי איש מחירות טלפוני, שיחות יוצאות ונכנסות, מקומות הראשונים מכל בזק בינלאומי, מכל המוקדים, במוקדי המחירות, באמת במקומות הראשונים, השיחות שלי היו מושמעות במוקדי הדרכה, ובגיל מאוד מאוד צעיר למדתי כמה סמנטיקה וכמה בחירת מילים היא חשובה, וכמה כשמסר טוב מגיע מהשיווק ואנשי מחירות רעבים עם תמריץ טוב, כמה זה חשוב. זאת אומרת, כמה זה חשוב שיש מסר טוב מהשיווק וקליט שאנשי המחירות יכולים להעביר. מה שלמדתי באותה תקופה זה גם שאומנם זה נחמד לעשות הרבה מאוד כסף בגיל יחסית צעיר, אבל זה מאוד שוחק שכל חודש מחדש הלופ הזה מתאפס. זאת אומרת, קראת את התחת, הגעת למספרים, כבשת את היעדים, הגעת למשכורת המקסימלית, עוד פעם, אתה עם הלשון בחוץ, ועוד פעם חודש מתחיל, ועוד פעם אתה צריך לעשות אותו דבר, ועוד פעם אתה צריך לעשות אותו דבר, והיעדים לא הולכים ונהיים קלים יותר. הם אף פעם לא הולכים ונהיים קלים יותר. בעולם המחירות הם רק הולכים ונהיים קשים יותר. אם בחודש שעבר הייתי צריך למכור 10, היום אני צריך למכור 12, אז, ותמורת אותה משכורת. אז הרגשתי שלא שם אני רוצה להיות. אני רוצה להיות מהאנשים שנותנים את התובנות לאנשי המחירות ומתווים להם את הדרך, מייצרים להם את הלידים ברמה הזאת. העבודות הבאות שלי, גם ממש אחרי הצבא, סביבות גיל 23, ממש לפני שהתחלתי ללמוד פרסום ותקשורת שיווקית בקריה האקדמית אונו עם מיכל, בעצם עבדתי גם בתחום המחירות, בעולם הכושר, רשת GoActive, מי שמכיר, רשת Space. ברשת ספייס עבדתי כאיש מחירות בחדר כושר קטן, ושם באחד הימים המנהל בא אליי ואמר לי, תשמע, למה אתה לא יושב, מוציא שיחות טלפון לאנשים? אני אומר לו, תקשיב, אין לי למי, אין פה אנשים שהתעניינו, לא מבין, לא יודע, מי אתה רוצה שאני אדבר? כאילו, אמר לי, פתח את הספר טלפונים, ותתחיל להתקשר לאנשים. אמרתי לו, תקשיב, אין מצב בעולם שאני עושה את זה, אין מצב שאני נופל על בן אדם משום מקום,
ומציע לו לבוא להתאמן אצלי בחדר כושר, גם אם זה הכי רלוונטי לו לעולם. זאת אומרת, כל כך לא רציתי לעשות את זה, שהייתי מוכן לעשות כל מה שצריך בשביל לייצר למקום הזה לידים. על חשבון הזמן שלי, בחנתי כל כך הרבה דברים בגיל יחסית צעיר, זה היה ממש ההתחלה של הרשתות החברתיות, מי שמכיר את האייקון הזה של רשת מקושרים, זה התקופה הזאת מקושרים בעצם הייתה הרשת החברתית הראשונה בישראל, רשת חברתית מדהימה בעיניי, גם MySpace הייתה חזקה מאוד באותה תקופה, לא רק בארץ, גם בעולם, אבל זו התקופה שאני מדבר עליה, ובעצם זה מתחבר לעיסוק שכל הזמן ליווה את החיים שלי. העיסוק שכל הזמן ליווה את החיים שלי, מעבר לכל העבודות היומיומיות, הייתי יחצן, איש חיי לילה בתל אביב, בגיל צעיר, ביליתי הרבה, יצאתי הרבה, ככה שעברתי קצת את האופי הזקן, ובחנתי גבולות, ובאמת, בחיבור עם העבודות היומיות שלי, כל הזמן היה לי צורך לקדם ולהביא יותר אנשים למסיבות. זאת אומרת, כל הזמן היה לי צורך להיות יצירתי, להיות מגניב, להיות ידידותי, ושיכירו בזה שהטקסט הוא שלי, או שהליין הוא שלי, ולכן הוא טוב. זאת אומרת, לבנות מותג. כל הדברים האלה, שלאורך השנים זכיתי ללמוד, והפכו להיות הפשנים שלי, הם דברים שתמיד היו מתחת לאף שלי. ותמיד היה לי אינטואיציה לעסוק בדברים האלה, ותמיד רציתי לקחת את העולם הזה וללמוד אותו בצורה אבסולוטית ובצורה הנרחבת ביותר. ואז באמת התחלתי לכתוב טקסטים באיבנטים במקושרים, אז גם יצא פייסבוק באותה תקופה, ממש ימיו הראשונים, ובאופן בלתי נמנע, הצורך שלי והחיבור שלי עם עולם השיווק הגיע ממקום שבו אני רוצה להשתמש בפלטפורמה כדי להביא מקסימום תועלת לכל דבר שאני עושה. אני מדבר על לפני 12 שנה בערך. ועם הזמן, הסקרנות שלי והיצר שלי, יש לי ADHD, זאת הפרעת קשב מסוימת, היא מביאה איתה המון חסרונות והיא מביאה איתה המון יתרונות. הובחנתי כמחונן בגיל מאוד צעיר, למדתי בבית ספר למחוננים, ובסופו של דבר, הכמיהה שלי, כשאני בוחר לחקור משהו, אני חוקר אותו עד הסוף, זה לא נותן לי מזור, זה לא נותן לי מנוע, ההפרעת קשב שלי לוקח אותי למקום, שאם יש לי שאלה, אני חייב לענות עליה, וכל המסע הזה שאני הולך לעבור איתכם עכשיו, את ההכנה למה שעשיתי, זה בעצם, אני רוצה לקחת אתכם מהעיניים הסקרניות שלי, מהשעות, מהימים, מהלילות, שלא יצאתי עם חברים שישבתי ולמדתי ביום שישי, פשוט כי זה מה שעניין אותי יותר. אני רוצה להביא לכם את התובנות שהבנתי, ואני רוצה לחבר אותם לניסיון שצברתי לאורך הדרך, יחד עם צילומי מסך, עם מקרה בוחן, לאורך ההרצאה הזאת. אני אעשה את זה קצר, אני אשתדל לא לחפור יותר מדי. אם יש לכם שאלות, תעצרו אותי, תשאלו אותי, תרגישו בנוח, אני הכי בגובה העיניים, אני לא אשקר, אני באמת מתרגש לדבר את זה, כי זאת לא עוד הרצאה על מדיה חברתית, וזאת לא עוד הרצאה על אלמנטור, וזאת לא עוד הרצאה על דיבור אוטומטי, וזאת לא עוד הרצאה על טרנדים ברשתות חברתיות, או כל אחד מהדברים האלה, או case study שעשיתי, זאת הרצאה שמבחינתי, היא כאן בשביל שמספיק שהיא תעזור לבן אדם אחד, להבין או לקבל איזושהי תובנה על העולם הלמדים הזה, אני את שלי עשיתי, ובשביל זה אני כאן. ועל הדרך, באמת כאילו לעשות איזשהו חשבון נפש, שלי עם עצמי, לאן הגעתי עד היום, ולאן אני רוצה להגיע. ויחד איתכם, אני רוצה באמת לעבור למסע. אז הדרך שלי בעולם השיווק הדיגיטלי, אגב, באמת, אם יש למישהו שאלות עד כה, משהו לא ברור, רוצים לעצור אותי, רוצים לשאול אותי, אני לא רואה את הצ'אט. כן, לא שאלה, אבל המלצה לטניה, אני אשמח לשמוע עוד הרצאה שלך, כאילו, אם זה הגישה שלך ואם ככה אתה בא, אני אשמח שתבוא יותר, באמת. תודה רבה. שיש לך כל כך הרבה ידע ששעה אחת לא תספיק. באמת. בוא נראה, תגיד לי את זה גם בסוף ה... זה, קודם כל, תודה רבה, אני מעריך את זה מאוד, כיף לי לשמוע.
אין פידבק יותר טוב ממשוב אנושי, ותודה רבה, ובמידה ובאמת תהיה צורך, אני תמיד אשמח לבוא ולתת, אני באמת בתקופה מאוד עמוסה בחיים, כי אני אשתף אתכם בדיוק מאיפה זה נובע ולמה, אבל אני אשמח לבוא ולתת עוד ידע, ומעבר לזה, למרות שאמרתי את זה בעבר, ואולי זה נשמע כמו סיסמה, במידה ולמישהו יש באמת שאלה פרקטית, תמיד מוזמן לשאול אותי. סך הכל, אני, כמה שאני לא נגיש, אני נגיש. אני עוד פעם, אני חוזר, אם יש למישהו עוד שאלות על כל מה שדיברנו עד עכשיו, בכיף, הערות, מענות, אם לא, פשוט תמשיך, תעצרו אותי בדרך. גיא, אני רוצה להגיד, אי, נבט, שבאמת כמה פעמים שהייתי צריכה עזרה מגיא, הוא עזר הכי באהבה ובכיף, וגם כשהוא היה עסוק, וזה היה מאוד נעים. תודה רבה. תודה, שמחתי. אוקיי, אז אני מתחיל את הסיפור. אז בעצם מה שקרה זה שהתחלתי את הלימודים שלי בקריה האקדמית אונו, בדיוק עברתי מהמקום הזה של הבנתי, התובנה נפלה לי שאני רוצה לעסוק בדברים האלה שקשורים לעולם השיווק בגיל לא הכי צעיר, בוא נגיד בגיל 24 התחלתי ללמוד, צעיר, לא צעיר, זה לא משנה, הייתי שלם ב-110% עם מה שבחרתי, אז מבחינתי זה ממש לא משנה באיזה גיל התחלתי ללמוד, זה פשוט משנה שבחרתי לעלות על טיל ולעוף איתו הכי גבוה שאפשר מתוך מקום ואמונה שאני באמת חושב שנולדתי בשביל העולם הזה. בוא נשים את הסיסמאות בצד, כי הגזמתי איתן, ושוב פעם נחזור לדבר על העבודה הראשונה שלי. העבודה הראשונה שלי בעצם הייתה עבודה במין מיזם. המיזם הזה היה אתר שנקרא I Travel Israel. I Travel Israel זה בעצם היה אתר שמוכר מקומות לינה ובילוי, זאת אומרת, ואטרקציות בישראל, לאנשים שמגיעים, לדוגמה, כיפסת נופש בירושלים בגוגל, לנו הייתה מודעה בגוגל, לפני, בסביבות שנת 2015, והיית נכנס לאתר, היית מזמין חופשה לדוגמה בצימר, לנו הייתה יכולת למדוד איזה שיחות הגיעו לבעל הצימר מאיתנו, ואם נסגרה העסקה באופן טלפוני, היינו מקבלים 20% עמלה מכל עסקה שהפנינו לבעלי הצימרים או מקומות הבילוי. היום המודל הזה הוא מאוד מוכר, זה נקרא affiliate marketing, שיווק שותפים, והמודל הזה הוא לא חדש. ובמקום הזה, גם קיבלתי את התפקיד הראשון שלי בתור, נקרא לזה איש שיווק דיגיטלי, הייתי בוסר, לא ידעתי כלום ושום דבר, הייתי שנה ראשונה בלימודים, לומדת ניהול השיווק במקביל רשתות חברתיות ושיווק דיגיטלי עם אופר עובד, וככל שקיבלתי ידע מעולם האקדמי, העולם הפרקטי תמיד היה מחובר שם באיזשהו אופן, והתחלתי ליישם, זאת אומרת, התחלתי ליישם את הדברים שלמדתי באקדמיה על העולם הדיגיטלי. אני יכולה רק להגיד שבאמת גיא היה מאוד צעיר, אבל מההתחלה, זאת אומרת, כבר בשיעור הראשון, אני כבר יכולתי לראות על איזה טיל הוא הולך לעוף. תודה, איזה כיף. באמת תודה. אני לא אשכח שאמרת לי משפט באחד השיעורים, זה משפט שמלווה אותי עד היום ואני משתמש בו, אתה נולדת בשביל לעשות את זה, זה מרגיש כאילו נולדת בשביל לעשות את זה. את זה לחיים, כאילו שם זה היה עוד חותמת שאני במקום הנכון. וואו, איזה מדהים, איך אני שמחה שאמרתי את זה, ואין ספק שצדקתי. אני חייבת להתייחס לזה, באמת לפעמים, וגם דיברנו על זה במפגשים הקודמים של גדיר, למשל אמרנו את זה מספיק, בן אדם אחד שמאמין בך באותו רגע שאתה צריך את זה, וזה הופך אותך לטיל. מיכל, המשפט שלך, וגם אני חיוויתי, אני יכולה להגיד את זה לעצמי, שבאמת, כשבא אליך בן אדם בזמן הנכון, עם המשפט הנכון, זה לא נאג', זה כאילו ביתה. נכון, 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 זה באמת נכון. כל אחד מאיתנו, יש לו בצמתים האלה את אותם אנשים שזה היה הייעוד שלהם, להיות שם, כדי להעיף אותנו למעלה, זה נכון? תודה, ואני באמת מודה על זה. באמת, באמת. אני חוזר למצגת, להפרעת קשב שלי.
אם אתם רואים הכותרת, it's my shitty first marketing job. והסיבה שזאת הכותרת זה בגלל שהעבודה הזאת הייתה חרה. אני ישבתי ובכיתי, באמת, ישבתי ובכיתי, סבלתי, הרווחתי סכום מגוחך, אם בלונה פארק בגיל 16 עשיתי 27 שקל לשעה, וזה היה הרבה באותו תקופת חיים, שם הרווחתי בערך 34 שקל לשעה, שזה היה בדיחה. בתור סטודנט זה היה סכום מינורי, אמרתי, זה מה שאני הולך לעשות כל החיים, כי זה הכסף שאני הולך להרוויח. לא. אמרתי, רגע. כל התפיסה שלי השתנתה. אמרתי, מישהו הסכים לקבל אותי לעבודה, תוך כדי שאני סטודנט. זאת אומרת, במקום לקחת את כל הזמן כשהייתי סטודנט, ולהיות מלצר, או להיות ברמן, או להיות עוד משהו שהוא לא קשור לעולם הזה, אמרתי, אני מוכן לעבוד בשכר רעב, בעולם הזה, בשביל לחבר את, את האקדמיה לפרקטיקה. בפועל, מישהו שילם לי בשביל שאני אשב ואני אלמד את עולם השיווק הדיגיטלי על בוריו, בתשלום. ככה הסתכלתי על זה. ומה שלמדתי שם היה מדהים. אני הולך לספר לכם עכשיו על איזשהו case study שלמדתי במסגרת העבודה שלי, מה הייתי צריך לעשות במסגרת העבודה, שנייה, בואו ניקח צעד אחורה. ניהלתי מדיה חברתית, זאת אומרת, הייתי צריך להבין קצת בניהול מדיה חברתית לעסקים קטנים, בסדר? צימרים, אטרקציות, מקומות בילוי. הייתי צריך לחשוב איך אני מביא תעבורה באופן כללי לאותו אתר, לאותו פורטל שמציע את הצימרים ואת מקומות הבילוי, והייתי צריך לתת בסופו של דבר ערך לבוס שלי, לעצמי, גם אני הייתי צריך ללמוד, וגם הלקוחות שלי, הלקוחות שלנו ששילמו לנו כסף עבור ההצגה באתר, וגם לקחנו מהם עוד כמה שקלים על כאילו ניהול תוכן ברשתות החברתיות, זאת אומרת, אותם בעלי צימרים יכלו לשלם עוד כמה שקלים בחודש, 400-500 שקל, סכום מגוחך, ולקבל עוד כמה פוסטים בחודש, כמובן שזה לא היה מקצועי בעליל, ברשתות החברתיות. אבל גם שם, התעורר ביצר. היצר היה איך אני מביא לתועלת ללקוחות שלי, דרך הרשתות החברתיות, הכל היה פרוץ, הכל היה בטול, הכל הייתה התחלה. ושם נולד רעיון. הרעיון הזה, יש לי קהילה, הקהילה הזאת עד היום קיימת, הקהילה הזאת נקראת צימרים. צימרים בדקה ה-90. נכון, צימרים בדקה ה-90. היום היא נקראת צימרים ברגע האחרון, כי פחדתי שידברו אותי באיזשהו שלב, אז שיניתי לה את השם. הקהילה הזאת נולדה מתוך הבנה, ועוד פעם, אמנם אנחנו נלמד על ניהול קהילות, אבל אני רוצה לגעת פה עכשיו, במה אני למדתי מהתועלת של קהילה, תכף נגיע למדיה חברתית, נגיע לעוד כלים של שיווק דיגיטלי וניגע בזה, אבל אני רוצה לגעת פה במדיה, בקהילה. הרבה פעמים אני נשאל, מה הצית את הקהילה, איך הקהילה, בוא נגיע לסוף, הקהילה מייצרת מעל 100 לידים אורגנית כל חודש, בלי שאני מתעסק בזה אפילו דקה בחודש. מעל 100 לידים אורגניים בחודש, אוקיי? לצימר. צימר זה מוצר של בערך, בממוצע, נגיד ונסעתי לשתי לילות, בערך 1,200 שקל, אוקיי? ליד. בהנחה ואני יכול לגזור על זה 15%, בסדר? 120, בערך 180 שקל להפניה מוצלחת. זה מה שיכולתי לעשות אם הייתי מתעסק בזה. אבל, באותו רגע, הייתה לי מטרה מאוד מאוד ספציפית. המטרה הייתה לייצר ערך לאנשים שעובדים איתנו, שמפרסמים, כי הם לא קיבלו מספיק פניות. המטרה הייתה לרצות את הבוס שלי, שיראה שיש תנועה, ובשביל שכל זה יעבוד, מן הסתם הייתי צריך לייצר ערך לאנשים. אז יצרנו בעצם קהילה שנקראת צימרים ברגע האחרון. ולמה צימרים ברגע האחרון? תראו, בקהילות, נכון שיש, סתם דוגמה, אני גר בקריית אונו, יש קריית אונו פורום התושבים, קריית אונו שלנו, קונים ומוכרים יד שנייה בקריית אונו, בעלי כלבים וחתולים בקריית אונו, בסדר? יש המון נישות לקהל אוכלוסייה מסוים. ואם קלעתי לנישה הנכונה, סביר להניח שיש צורך ויש מקום לקהילה שלי. לא בכל מצב, כדאי להיכנס בכלל לריב הזה מלכתחילה. מה זאת אומרת? פה, כשפתחנו את הקהילה הזאת, אני רוצה להראות אותה. אתם רואים את השיתוף מסך שלי? יופי, אתם רואים את השיתוף מסך שלי? לא הייתי בטוח, זה היה ממש מוזר אם לא הייתם רואים כל הזמן את השיתוף מסך שלי, כי התייחסתי למשהו.
ככה. כמו שאתם רואים, הקהילה הזאת 54,300 איש, 54,300 איש, אם אני אכנס member request, בסדר? תמיד יש member request, בדרך כלל יש גם פוסטים לאישור, בסדר? כרגע שמתי פה מישהי שהיא בעלת צימר לנהל את זה, אבל מה שאני רוצה בעצם לספר לכם, זה שבעצם מהצורך של, של ליצור את הערך הזה לכל הכיוונים, מהצורך של לייצר את הערך הזה לכל הכיוונים, נוצרה הקהילה. בואו ניגש שנייה בטיפים ש, שבאמת גרמו לדבר הזה להצליח, ומה למדתי מהתהליך הזה, ואיך היום, ולמה היום הקהילה הזאת שווה הרבה מאוד כסף, גם אם אני לא מתעסק בה, היא עדיין נותנת ערך לסביבה, ונותנת לי ערך כאיש דיגיטל. אז קודם כל, כמו שאמרתי, הדבר הכי חשוב בהקמת קהילה, זה שכולם יקבלו ערך. אם בעל הצימר מקבל ערך, כי הוא יכול להיפטר מהבעיה הזאת שיש לו, שבדקה ה-90 מישהו מבריז לו, אז במקום 400 שקל הוא ימכור את הלילה ב-350 שקל. הוא מרוויח, נכון? הוא לא מפסיד. המחפש צימר מרוויח את זה, שאם הוא ספונטני והוא מחפש צימר ברגע האחרון, והוא לא קבע, או לא יודע, או הוא אמר לאשתו שניסו אל צימר, אבל זה לא בהכרח קרה, כי הוא לא התפנה לחפש, הנה, בום, אתה ספונטני, יש פה מלא צימרים. ועל הדרך אתה גם מרוויח אותם במחיר יותר טוב ממחיר השוק. והערך לבוס שלי, שרואה שכל זה עובד, הלקוחות מרוצים, האנשים באמת מגיעים אליהם, נוצרות עסקאות, וכל זה סביב ערך מסוים, ערך הדקה ה-90, זאת אומרת, הייתה פה מחשבה ספציפית על ערך שמתקיים אצל כל השחקנים. אבל בעיה מאוד מאוד גדולה בקהילות. מה קורה? הרבה פעמים אני מחליט שאני מקים קהילה, אני הקמתי את הקהילה, הקהילה היה הקיץ של אביה. בסדר? אף אחד לא מדבר שם, אף אחד לא מתנהל שם, אנשים לא יודעים מה לעשות. אני חושב שיש כמה אנשים בקבוצה כאן שיזדהו איתי, וזה פשוט לא מתרומם. אתה אומר, מה קורה? אני מדבר עם עצמי, בן אדם שתיים מגיבים לי, מדהים, אבל זה לא מה שציפיתי. ואז הבנתי שאם אני רוצה לראות שיח בצורה מסוימת, אני צריך להתוות אותו. ואז יצרתי פוסטים, שלום, מחפש צימר בתאריך ככה וככה, לשלושה ילדים, חשוב לי שיהיה בצימר, באמת, שנייה, חשוב לי שיהיה בצימר בריכה, ולא יודע, שיהיה ידידותי לנחים. שימו לב, עד היום, זה השיח. מה שהדוויתי, השלושה ארבעה פוסטים הראשונים שחיכו כאן בקבוצה, עד היום הם השיח, למה? הכנסתי תבנית שיח לקהילה, וברגע שבניתי תבנית שיח לקהילה, אז בעצם נוצר מצב שזה מה שאנשים מכירים, כל עוד הדבר הזה גדל, הוא גדל עם הקווים שאני הדוויתי. אז אם אין מעורבות, אני יכול לשתול אותה בדמות המעורבות שהייתי רוצה, כשאני מקים קהילה, ולא רק כשאני מקים קהילה, באופן כללי, כשאני רוצה שאנשים ידברו את השיח שאני רוצה. מספרים. כשאני רואה קהילה של, ברוב המקרים, אוקיי? היום זה לא בהכרח נכון, כי היום זה קצת השתנה, היום התפיסה השתנתה, היום גם קהילות קטנות הן קהילות חזקות, אבל בהתחלה, כשהתחרות הייתה על מספר כדי להיות הקהילה הכי חזקה, אגב, תכף, איפה אפשר לראות שכל המנטליות השתנתה? בזה שאינסטגרם הורידה את כמות העוקבים, פייסבוק החביאה את כמות העוקבים, ואז אנחנו רואים שהנתונים המספריים הם נדחקים הצידה. ולמה הם נדחקים הצידה? מסיבה מאוד פשוטה. יש תובנה שמספר היום לא אומר הכל. הוא אומר משהו, אבל הוא לא אומר הכל. אבל בעבר, ככל שהיית יותר גדול ונכנסת לעצמך תחום, מלשון נכס, אז זה היה חשוב. כמה שהיו לך יותר אנשים, ככה אנשים ראו בעצם שאתה חזק. אז כשנכנסתי למשחק, הייתה קבוצה כבר בתחום הצימרים, בערך 7,000 איש. מה עשינו? שימו לב. אתה נכנס לקרב, אתה עם אפס איש, אפס אנשים, ויש מולך מתחרה עם 7,000 איש כבר בקבוצה. ההון האנושי. רשמתי כאן משהו, משפט שבאמת מלווה אותי לאורך כל הקריירה שלי, שעוד פעם, זאת תובנת מפתח. Evolving platforms has always hidden opportunities. תמיד יש הזדמנויות נכבאות בפלטפורמות שהן גדלות. מה זאת אומרת?
לאורך השנים, ככל שפייסבוק גדלה, ככל שאינסטגרם גדלה, תמיד היו שם הזדמנויות למפרסמים. אני יודע שכולכם שומעים מכל עבר, החשיפה האורגנית, אוקיי, חשיפה שאינה ממומנת, היא במגמת ירידה. אם בעבר היינו מקבלים איזשהו X אחוז חשיפה על הפוסטים האורגניים שלנו בעמוד, היום זה כמעט אפסי, כמעט כל טירון יודע שאם אתה לא מקדם תכנים, אתה לא באמת יכול להגיע לאנשים. אני אספר לכם למה זה לא נכון, אבל מה שאני בא להגיד זה שלאורך השנים, ככל שהפלטפורמה גודלת, יש לנו יותר הזדמנויות. בעבר, איך זה עזר לי במקרה הזה? בעבר יכולת להזמין אנשים באופן יזום וכפוי להצטרף לקהילה. מה זאת אומרת? אם אתם זוכרים, בעבר מישהו היה מצרף אותך. As added you to the group. זאת אומרת, לא היית כמו היום, שאתה צריך לאשר את זה שאתה נכנס. בעצם מישהו היה כופה עליך שאתה חבר בקבוצה. אם היית יוצא, יכולתי להחזיר אותך עוד פעם. ברמה הזאת. יכולתי ממש להציק לך. היום זה לא אפשרי. אבל היום אני ממש, היום מההזמנה הראשונה יוזר צריך לאשר, אבל בעבר זה היה כוח, למה? לקחתי 3 חברים, לי היו 5,000 חברים בפייסבוק, לשני היו 3,000 חברים בפייסבוק, ולעוד חבר היו 500 חברים בפייסבוק. ביחד אנחנו כבר 8,500 אנשים. בואו כולנו נוסיף עכשיו את כל החברים שלנו לקבוצה, תוך יום נהיינו הקבוצה הכי גדולה בתחום, ביחד עם שתילת השיח, ובעצם כל הערך המאוד מאוד ברור הזה של הדקה ה-90, הקהילה התפוצצה. לאורך השנים הקהילה הזאת סיפקה פרנסה לעשרות, אם לא מאות, בעלי עסקים בישראל. מעולם לא גביתי שקל על פרסום בקהילה, מעולם אני לא אגבה גם שקל על פרסום בקהילה, מסיבה מאוד פשוטה, שברגע שהקהילה הזאת שירתה את הלמידה שלי, אני מוכן שהיא תשרת את הזולת. וככה זה נשאר, וזה המצב עם הקהילה הזאת היום, אני לא משקיע בה, אין לי זמן להתעסק בזה, אם את מישהו זה מעניין, אני תמיד שמח לשמוע. יש למישהו שאלות על הנושא של קהילות? אנחנו הולכים ללמוד על זה הרבה, אבל אני פה מגיע מעולם מאוד ארטפור. שומעים אותי? כן. דיברת מקודם על לגבי כל הקטע עם החשיפות, כן, תכף נגיע לזה. אני אשמח אם תרחיב על זה, כן? אני מרחיב על זה, אנחנו עכשיו יורדים. זה היה השלב הראשון שלי. הייתי פעור, הייתי צעיר, והייתי צריך לייצר ערך לבוס שלי. איכשהו נפל לי הסימון לנושא הקהילה, זה היה בערך לפני 8 שנים. היום אנחנו שומעים קהילה מכל עבר, אבל אלו הבייבי סטפס של הקהילה, זאת אומרת, היום הרבה דברים השתנו, ויש אנשים שזה באמת המקצוע שלהם, אבל זה השתי סנט שלי, באיך לגרום לקהילה להצליח. אחרי זה עשיתי שיפטינג, עם הקריירה שלי, התחלתי באמת, כבר הייתי סטודנט, שנה ראשונה בקריירה האקדמית אונו, ואמרתי, די, אני לא רוצה לעבוד בשביל השכר הזה, לא כיף לי פה, אני סובל, אני הבוס שלי כל הזמן, יש לו קריזות, הוא מפריע לי ללמוד, אוקיי? ופשוט עזבתי את העבודה הזאת. בעבר, כמו שציינתי, עבדתי ברשת Go Active. יום אחד אחרי שיצאתי מהחדר כושר, פגשתי את מנהל השיווק שלהם בחניון, אמרתי לו, תקשיב, צברתי מלא ניסיון בניהול מדיות חברתיות, ובכלל בעולם הדיגיטל בשנים האחרונות. אני רוצה לעשות ניסיון עם לפרסם אתכם, אני מוכן לעשות את זה בחינם. בסדר? אני מוכן לעשות את זה בחינם. אמר לי, תקשיב, אני לא מוכן שתעשה את זה בחינם, אבל כן, נסגור איזשהו סכום, וניתן איזה צ'אנס. הוא האמין בי. הלכתי הביתה, ישבתי, כתבתי תוכנית אסטרטגית, במשך שעות. שעות. בלי צורך בתמורה, בלי אפילו בלי לדעת שבאמת הוא ייקח אותי. זאת אומרת, על סמך מילה של אדם שאמר לי בחניון, שמהיכרות מקדימה, וואלה, הוא נתן לי את העבודה. עזבו שהייתי שם רק 3 חודשים, וזה היה באמת, אני חושב שעשיתי עבודה נפלאה, אבל הם היו מאוד lead oriented, אני הייתי מאוד social media oriented, מאוד
מאוד מוכוון מדיה חברתית וחשיפה אורגנית וצמיחה של מותג ולתת ערך ללקוח ולעשות טוב בחיים של הצרכנים, והם היום מאוד מוכוונים בתביא לידים, תביא לידים, תביא לידים, תביא לידים, כי ככה עובדים הרבה מאוד עסקים. וזאת באמת ההתחלה שלי בעולם המדיה החברתית, ואז לאט לאט התחלתי לנהל דפים. במקביל קיבלתי ממש, קיבלתי הודעה ממיכל ואישי, שהיה סמנכ"ל השיווק של הקהילה האקדמית, אונו, בוא לפה לפגישה, בוא נדבר שנייה על לנהל מדיה חברתית. הם עשו דבר מדהים, עד היום אני מסתכל על זה ואני אומר כל הכבוד, אני חושב שהרבה מאוד ארגונים צריכים לעשות את זה, ולא באמת לא ממקום של פוליטיקה. הם לקחו אותי בתור סטודנט לנהל את סטודנט לפרסום ותקשורת שיווקית, לנהל את המדיה החברתית של הקהילה האקדמית אונו. אם עד עכשיו למדתי הרבה, פתאום הבנתי למה הלימודים שלי רק התחילו. פתאום כל החסרונות שלי, זה שיש לי, היו לי שיות כתיב לפעמים, זה שלא דייקתי בדקדוק, זה שהתנסחתי בצורה שהיא יותר סלנגית מאשר ממלכתית, מאוד מאוד פגע בי. זאת אומרת, הייתי צריך ללמוד את העברית שלי מחדש בכלל לפני שאני לומד מקצוע חדש. למה? כי אלה היו הדרישות והצרכים של הלקוח. אז לאורך השנים ניהלתי הרבה מאוד דפים, הבאתי תוצאות מאוד מאוד טובות, ניפצתי עוד פעם את כל נושא החשיפות, הראיתי שאפשר לעשות מספרים מאוד מחותבים, תכף נדבר על זה, תכף אנחנו מגיעים לפרקטיקה, אני יודע שזה חשוב לכם, אבל אם אני לא אבנה מאיפה אני מביא את הנתונים ואת התובנות שלי, זה לא ישווה כלום. כי להביא לכם סטטיסטיקות מהגוגל, או לתת לכם את הטיפים הסופיים על חוויית משתמש או על כל הדברים, זה הכי קל. אבל תכף אני אלמד אתכם איך אתם עושים גוגל ומוצאים את זה בעצמכם, אבל אם זה לא מגיע מהמקום, אז זה לא שווה. שלושת חוקי הזהב שלמדתי לאורך התקופה שבעיקר ניהלתי רשתות חברתיות, וכשאני אומר ניהלתי רשתות חברתיות, בשנים האלה נכנס בי הג'וק, למדתי לעצב בפוטושופ, למדתי לכתוב כמו בן אדם, ולמדתי שלכל שקיעת כתיב שיש לי, יש מצב שאני מאבד את כל הפרנסה שלי וכל העולם שלי קורס, וכל מה שבניתי הולך לאיבוד כי הבוס יחס. זאת הייתה המשמעת. שלושת חוקי הזהב. קודם כל, כמו שאתם יודעים, אנשים גוללים בפיד, כל הזמן גוללים, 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 מלחמה אינסופית, אנחנו תופסים אותם במין הזדמנות כזאת שהם בין דברים, הם עסוקים, ולכן חשוב מאוד למשוך את תשומת הלב שלהם. איך אני עושה את זה? Brand yourself and be noticed around the feed. מה זאת אומרת? חייב להיות אמצעי שמזהה אותי. כשאנחנו רואים סטטוס של סטטוסים מצייצים, כולנו יודעים שזה סטטוס שלהם, גם בלי עכשיו שעצרנו אפילו. קודם כל אנחנו נראה את הסטטוס, ואז נחליט אם יש לנו כרגע זמן לצרוך הומור, אוקיי? באותה מידה יעבוד המיתוג שלכם. במידה ובחרתם אלמנט גרפי ואתם עובדים איתו לאורך זמן, תרוצו עם זה. שימו לב, היום יש נטייה אלגוריתמית לפלטפורמות כמו אינסטגרם, לתעדף תכנים שהם בלי טקסט, ובכלל, מאז ומתמיד, למשל, קידום ממומן בפייסבוק, מודעות היו נפסלות אם היה בהם מעל 20% טקסט, זאת אומרת, תמיד המדיות העדיפו תמונות מאשר פליירים, ויש מקרים שזה נכון, ויש מקרים שזה נכון, וזאת שיחה אחרת לגמרי, אבל הכי חשוב זה שיזהו אתכם. אני מאמין שהמינימום של המינימום זה להשתמש באיזשהו אלמנט גרפי שחוזר על עצמו בפרסומים שלכם. זה דבר מאוד מאוד חשוב שיעזור למשתמש לזהות אתכם בפיד. כשאנחנו רואים פוסט של אמא ואבא בני דודים, כשאנחנו רואים פוסט של סטטוסים מצייצים, אנחנו יודעים שזה שלהם. ישר, ישר. עוד משהו ככה שמאוד מאוד למדתי, אני בן אדם שאוהב לחפור, כמו שאתם חווים ברגע זה, אני אוהב לדבר הרבה ולהסביר הרבה, וזה יתרון וזה חיסרון. למה זה יתרון וזה חיסרון? כי כשאני, אם אני הייתי יושב וישר יורק עליכם ידע מקצועי ומדבר איתכם בפיקסלים ואנליטיקס, היה לכם מאוד קשה להתחבר אליי. וכשבן אדם יושב, אני היום מתעסק הרבה עם אנשים בתחום הכושר, מאמני כושר, כל הזמן מסבירים לנו מה כדאי לנו לאכול, ואיך, ומה זה גירעון קלורי שלילי, ולמה לאנשים כדאי לעשות אימוני כוח, וכל הדברים האלה, והם באים להראות לי שהם למדו בווינגט, אבל זה לא מעניין אותי, אחי, לא מעניין אותי. מעניין אותי דבר אחד, איך אני מגיע לתוצאות, איך אני
נראה יותר טוב ממה שאני נראה היום. איך אני מתאמן 20 דקות פחות ביום ומגיע לאותן תוצאות. זה מה שמעניין אותי. וזה לא מה שמעניין רק אותי, זה מעניין את כולכם. כי אם הייתי רוצה לדעת מה זה גירעון קלורי שלילי, הייתי עושה גוגל, נכון? אז למרות שזה תוכן בעל ערך ואני מלמד אותו משהו, ובמקרים מסוימים זה נכון כשאני רוצה להיות אוטוריטה, אוקיי, כשאני בונה את הפרסונל ברנד שלי סביב ידע, זה נכון, אבל ככל שאני אתן לצרכן תוכן יותר פשוט, וזה הראשי תיבות האלה, keep it simple stupid, אוקיי? ככל שהתוכן שלי יהיה יותר פשוט, זה נכון, זה עובד, וזה מעביר את המסר. עד היום, התובנה הזאת כל פעם נופלת מחדש, וכמעט כל פעם אני אשב וישקיע ויבנה פוסט מדהים, בסוף אני אגרוס אותו, ואם הצלחתי לעשות את זה בפחות מילים, והבינו את זה יותר טוב, זה תמיד יעבוד יותר טוב. פשוט ומדויק. תודה רבה. עוד דבר מאוד מאוד חשוב. הרבה מאוד אנשים, דבר שאני מזהה במדיה חברתית, נוטים להתחיל עם מעוף מאוד מאוד גדול, רוצים להצליח, מרגישים שהם הגיעו למקום הנכון, איזה כיף, יש לי מוטיבציה, והם פשוט עוזבים את זה. הם עוזבים את זה כי משהו מהחיים מתערב להם, כי פתאום הם רואים שזה לא תמיד קל, זה לא כזה קל, אז רגע, בוא נעזוב את זה, בוא נחשוב מחדש על כל הדבר הזה. עצרו, קיבלתם החלטה? תרוצו, תעופו, מקסימום תיכשלו, אבל אני לא יכול לעצור. אם אני קיבלתי על עצמי החלטה, אם אני פתחתי דף עסקי למותג שלי, ומתעניין נכנס ורואה שהפוסט האחרון עלה לפני חודשיים, הוא שואל את עצמו מה לא בסדר בעסק, רגע, הם סגרו? מה, הם לא עובדים? מה קורה פה? הרי היום אם אני נכנס באופן אינטואטיבי, כל אחד ממכם נכנס, אני ישר מסתכל מתי עלה הפוסט האחרון. כדי להבין כמה פעיל העסק, בסדר? ואני יודע שעסקים פעילים הם ליד השעון והרבה מאוד דברים, ולא רק בתוכן, והרבה פעמים הם יותר רלוונטיים לי. אז ככל שאני אהיה עקבי יותר, המסרים שלי יחדרו ויכנסו טוב יותר לקהל היעד שלי, ומעבר לזה, מתישהו זה יעבוד. זאת אומרת, אם אני באמת מאמין בזה ויש לזה קהל, ועשיתי את האסטרטגיה הנכונה והכל, וכולכם פה כמעט לומדים אסטרטגיה, אז עקביות עובדת. אני מתקדם. אני רוצה לספר לכם, אוקיי, זו הייתה, אלו היו תובנות ברזל, גם זה מאוד מאוד תובנות שאפשר למצוא אותן באינטרנט, הרבה מנטורים אומרים את הדברים האלה, אבל הסברתי לכם בגובה העיניים ובשפה שלי, למה אני באמת חושבת של שלושת חוקי הזהב, בהתבסס על כל הדפים האלה שבאמת יצא לי לנהל וזכיתי, באמת זכיתי, כל הכוח שנתן לי את ההזדמנות ואת המקלדת לייצג אותו ואת מה שהוא בנה, בעיניי זה לא מובן מאליו. גם אם עשית את העבודה הכי טובה בעולם, זה לא מובן מאליו, האמונה והרצון. אני רוצה לעשות מעבר חד ולספר לכם על עוד תובנה שמאוד מאוד גדולה, שלאורך הקריירה הבנתי על רשתות חברתיות, וגרמה לי לעבוד עם המותגים הכי גדולים בישראל. אם עד עכשיו כל מה שעשיתי עד השקף הזה בעצם הרגיש לי גדול, לא האמנתי בכלל ולא ידעתי מה הולך ליפול עליי בשנת 2017. מי שזוכר, בשנת 2017 כל הנושא של הלייבים, שידורים חיים ברשתות חברתיות, פתאום נכנס. אלוהים יודע מאיפה, התחלתי לקרוא על זה וזה התחיל לסקרן אותי. והנושא של מעורבות ברשתות החברתיות ואיך לחצות את המחסום ואיך להגיע ליותר אנשים, זה תמיד עניין אותי. זה תמיד הייתה השאלה שקמתי בבוקר והעסיקה אותי בעבודה שלי, ולאו דווקא מה הדרך הקלה לעשות את זה, אלא איך אני עושה משהו שאף אחד או לא עשה, או איך אני מפצח, או איך אני לוקח את הקופסה ואני חוצה את הגבול שלה. ואז נולד עולם הלייב ברשתות החברתיות, זאת הייתה הזדמנות. מה אני אוהב בהזדמנויות? אגב, הקורונה הביאה את אותה הזדמנות בעיניי. בעיניי הקורונה אישרה את השוק, ואם היו שחקנים גדולים, מאוד מאוד גדולים, הקורונה יצרה מצב של אחידות בשוק. עוד פעם, לא בכל התחומים, אבל בהרבה מאוד תחומים השוק התאזן. ואם עשיתי עבודה טובה בזמן הקורונה, יכולתי לבנות מותג מאוד חזק. ואם נטשתי ולקחתי צעד אחורה, ולא שמעו ממני פתאום, יכול להיות שעשיתי טעות
מאוד אסטרטגית. ועוד פעם, כאן הצורך תמיד לייצר חשיפה אורגנית בלי להוציא כסף, תמיד בער בי. אז עולם הלייב ברשתות החברתיות זה עולם שנולד באותה תקופה, שנת 2017, איכשהו יצא הוא מאוד סקרן אותי, מה שעשיתי זה פשוט לשבת שעות וימים וללמוד תוכנות שידור, ממש איכשהו יצא, כאילו איך שאנשים דיברו על זה, הלייב סטרימינג און פייסבוק היה אפשרי רק במובייל בהתחלה, ואם היית רוצה לשדר ממחשב היית צריך לעשות בדרך לא דרך, ואני מעניין אותי איך לעשות את המחשב, אם אף אחד לא יכול לעשות את זה, אני רוצה לעשות את זה, זה תמיד קו שהנחרתי, ופיצחתי איך לעשות לייבים עם מחשב, ואני שם השנה שהייתה לי אחרי זה, זאת השנה שאני מאחל לכל בן אדם בעולם השיווק הדיגיטלי, ויד היום נמשכת, בעצם מה שעשיתי זה ללמוד לשדר באופן מקצועי מהמחשב שידורים חיים, באמצעות מצלמות, הייתי הראשון, היינו הראשונים בארץ שעשו שידור חי ממייקרוסופט, פה אתם רואים כתבה שעלתה בגלובס, אוקיי, זיו גנב לי את הפוקוס, אני אתחשבן איתו אחרי זה, אבל זיו הוא אחד האנשים הראשונים שעבדתי איתו, מי שלא מכיר, לזיו יש סוכנות B2B מאוד מאוד גדולה, הוא לימד אותי הרבה מאוד בעולם השיווק הדיגיטלי, בכל ההיבט של B2B מרקטינג, זיו היה גם מרצה שלי, והתחברנו, האמין בי, עוד שהייתי סטודנט לקח אותי איתו לפגישות, ובאמת, באמת... בוגר שלנו דרך אגב. יד לוחצת יד, מאוד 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 עזר לי, ובעצם ביחד עשינו את השידור הפייסבוק לייב הראשון, 50,000 צפו. למה הם צפו? כי זה עניין אותם. פתאום אתה גולש בפייסבוק ויש לך משהו שאף אחד לא ראה. אף אחד לא ראה לפני זה שידור חי מקצועי כאן בארץ. ופתאום מייקרוסופט הגדולה עשו את זה, על הכתפיים שלי שזה יעבוד, אני זה שיצר ורקם את כל הדבר הזה, ופתאום היה אותו ילד קטן שניקה בלונה פארק, אם אני עכשיו נופל מול המנהלת שיווק של מייקרוסופט, אוי ואבוי לי. ופה הייתי צריך את האומץ, פה הייתי צריך את האומץ, זיו נתן לי באמת, אני נותן לו את הקרדיט, נתן לי את האומץ לעבוד עם המותגים הגדולים, ולהתגלח. הוא האמין שאני יכול לעשות את מה שאני לא האמנתי שאני יכול לעשות, וזה השידור החי הראשון שלי, מייקרוסופט ישראל, שתבינו. ישר אחרי זה אמרתי, אני מבין שיש פה פוטנציאל, ברגע שיש פה פוטנציאל חשיפה, אני חייב לקחת את הנושא הזה ולקחת אותו צעד אחד קדימה. מה שאתם רואים כאן למטה בפוסט של מהפכה במטבח, זה הלוגו הראשון שלי. אני אוריד את התמונה, בואו נראה, אני לא יודע אם אתם רואים אותי. רגע. לא, לא רואים את התמונה, אוקיי. רואים ככה בחטף, אוקיי? התמונה הזאת היא מלווה אותי כאן, כמו שאתם רואים כאן, ממש בקטן על המצגת, יש סושיאל מנסטרס, זה החותמת שהייתה שלי באותה תקופה. אני הבנתי שאם אני אקח את המדיה החדשה, זאת אומרת, את ההזדמנות החדשה שנולדה באותה פלטפורמה שלכולנו יש כמשווקים, יש לי פה הזדמנות מאוד מאוד גדולה. על מה בעצם אני מדבר איתכם עכשיו, למען אלו שעדיין לא הבינו, כי אני לפעמים לא ברור, על כל הנושא של חדשנות, בסדר? חדשנות ברשתות חברתיות וכמה היא חשובה ובכלל בדיגיטל. אבל אני לא מדבר על זה כסיסמה, אני מדבר על זה עם מספרים. אני מדבר על זה עם מספרים ודוגמאות, ואפילו פחד באותה תקופה, באמת, לא הייתי ישן בלילה לפני שידור. אני רוצה להראות לכם קצת מספרים, אוקיי? בזמן שאנשים חשבו שאי אפשר להביא חשיפה אורגנית, או שחשיפה אורגנית מתרכזת לכמה אחוזים בודדים של המדיה החברתית, התחלתי לעשות שידורים קיקיוניים, לא ידעתי לעצב אפילו באותה תקופה כמו בן אדם, התחלתי לעשות שידורים בדפים שלי, זה משך הרבה מאוד תשומת לב, ופתאום פנו אליי מלא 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 גופים. הגוף הראשון שפנה אליי היה וואלה, וואלה, פנה אליי, אמר לי, תקשיב, טראמפ פה, יש בחירות, בוא נעשה, תעשו סקר חי, כמו שאתם רואים פה בצד שמאל, הלוגו שלי עוד פעם, תעשה סקר חי, 750,000 חשיפות, 0 שקל, תראו את האינטראקציות, 221,000 צפיות, מעל 3 שניות, זה נתון פסיכי, בשביל 0 שקל, אז נכון, מותג גדול, אבל עדיין, 0 שקל, היום אין את המספרים האלה, וגם אז באותה תקופה, פוסט רגיל, אם אנחנו משווים, לא היה קרוב לזה בכלל.
באותה מידה, אחרי זה הגיעו רשת לדוגמה, רשת בעצם עשו גם יחד איתי, היה הפרק של מהפכה במטבח, זה היה טריילר, שידרנו את הטריילר בלופים, ושאלנו אנשים, האם לדעתכם אסף יצליח לעזור אותם את המסעדה? באותו ערב, קיבלתי טלפון אחרי, לא הכנסתי את זה, הרייטינג של הפרק הזה היה אחד הגבוהים של כל העונה. זאת אומרת, מעבר לכל המספרים המטורפים שיש כאן על הפוסט, אוקיי? 18,000 קליקים, אוקיי? באפס שקל. מי שעוסק בעולם הזה, בעולם השיווק הדיגיטלי, יודע שהמספרים האלה הם מספרים פסיכיים. כי היום זה לא קורה, אבל אני רוצה להראות שזה אפשרי. כשאתה רוצה, כשאתה מאמין, כשאתה לא עוצר בעצור, כמו שאומרים, אפשר לעשות את זה. אחרי זה עבדתי כבר, התחלתי להכניס קצת מותגים, כי הייתי צריך, כי הבנתי שלעשות חינם זה נחמד, אבל זה לא מכניס כסף. אז התחלתי לעבוד עם עוד מותגים, עבדתי עם מקס, כאן למשל עשינו סקר בשידור חי בין ארבעה מוצרים שהם בדיוק השיקו, ובעצם יצרנו העדפה צרכנית מבין סדרת המוצרים. אחרי זה קרליין, אוקיי, קרליין, בעצם תכנתנו, בצד ימין אתם רואים איזושהי... גיא, רק שאלה, התרכזתם רק בשירות הזה של, של הוידאו? לא, לא, אבל זה, אבל תכף אני אגיע לעוד, אבל, אבל אני אסביר, כאילו, זאת הייתה ההתחלה של הפריצה של, של עבודה עם מותגים גדולים, וההבנה באמת מעמיקה של רשתות חברתיות, שהיא לא דרך סיסמאות, זאת אומרת, היא דרך... ונתת גם את המעטפת של הדיגיטל וכל שאר הדברים גם? כן, במקביל, כן. תמיד נתתי את המעטפת, רק שבמקביל היו לי הרבה מאוד תובנות על התנהגות של גולשים, על... על, על הרשת עצמה, אוקיי, על הזדמנויות, על איך, על איך לא לעבוד לפי תבנית שכולם עובדים, אוקיי? שיש משהו אחר. וגם מה שאני בא ללמד אתכם פה בפועל, או לשתף אתכם יותר נכון מהניסיון שלי, זה כמה בעולם שהוא כל הזמן מתחדש, וזה המשפט אחורה, שאני חוזר אחורה, כמה שבעולם שהוא כל הזמן מתחדש, זה getting everything you can out of all you've got, זה מאוד חשוב. בסדר? כאילו, כל הזמן, כל הזמן להבין מה אני יכול להוציא. אז אני מדלג, מספרים מאוד מאוד יפים, מותגים מאוד מאוד יפים, כאן למשל לא האקר, פה נתנו, צילמנו, זה לא היה רק צילמנו, ופעם ראשונה הצגנו תגובות של אנשים על גבי הפריים, בלייב, עד היום אף אחד לא עשה את זה עדיין עוד פעם, וגם היום, אם מישהו רוצה לעשות את זה, לא חושב ש, שיהיה לו קל, אבל, אבל באמת שלאורך השנים, לקוחות שבאמת כאילו היה בוא נגיד של להיות אדמין בעמוד שלהם למשך כמה ימים נתן לי המון המון וזה אני חושב אחד הערכים המרכזיים זאת אומרת יש פה ווין ווין של המותג יש פה ווין שלי כמנהל מדיה חברתית יש פה ווין שלי כחוקר כסקרן וכל החוויה הזאת לימדה אותי הרבה מאוד אני רוצה לספר לכם על עוד קייס סטאדי קצר, אני יודע שאני חורג בזמן, אם אנשים צריכים לעזוב, תרגישו חופשי, אני לא נעלב, אני לא נפדע, אני אפילו לא מסתכל על, על הכמות משתתפים, כי אני בתוך זה. אם יש שאלות, תעצרו אותי. גיא, אני פה עד הסוף, אל תדאג. תודה רבה. גם אני. ונראה לי גם חבר'ה פה מרותקים, אתה יודע למה כולנו, לא שואלים? כולנו, תמשיך הפרה. אנחנו, אנחנו לא שואלים למה, כי אנחנו, אם היית רואה אותנו ככה, העיניים ככה גדולות, כולם מסתכלים, והאוזניים גדולות, מקשיבים, אז פשוט תן לנו עוד, הכל בסדר. תודה רבה. אז עוד פעם, אחד הדברים האחרונים שעשינו, ככה זרקנו את זה לפני, מיכל נמצאת כאן, מיכל, גם הייתה שותפה למהלך הזה, אתם רואים שנת, סליחה, זה היה אפילו בהתחלה או לפני כל המותגים האלה, עשינו יום פתוח לייב בקריה האקדמית אונו, אני בעצם הייתי סטודנט, כמו שאמרתי, ממש לפני די הרבה זמן, כשהייתי פחות או יותר בגיל 24-25, שם העולם של הלייב התפוצץ, ועם העבודה עם, עם הרשת החברתית של הקריה האקדמית אונו, הבנתי שלקהל היעד יש בעיה. מה הבעיה? מתעניינים בלימודים לתואר ראשון הם עצלנים.
למה הם עצלנים? כי אלא אם כן אם ההורים שלהם לא דוחפים אותם בכוח, וזה רוב בו המוחלט של האנשים שלומדים במכללה, לצערי, עוד פעם, לא חס וחלילה מקטלג או משהו כזה, אבל הצעירים, כמו שאני תופס אותם, הרבה פעמים עצלנים. אם אני לא אביא להם את התוכן ואעשיר אותם, או אתן לכם, או אתן להם באמת ערך, הם לא דווקא יתעניינו בללמוד. ואז הבנתי שאני לא צריך להביא אותם אליי, אני צריך לבוא אליהם. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים יום פתוח לייב בעמוד הפייסבוק של הקריה האקדמית אונו. טוב, אחרת זה לא חוכמה. שנת 2021, שנת 2020 היו מלא כאלה, ערימות של כאלה. אבל אנחנו התגלחנו על זה נשונים. זאת אומרת, אנחנו... ממש, וזה היה לגמרי, לגמרי רעיון של גיא. תודה רבה. זה היה מפחיד. יצרנו ארבעה שידורים אחד אחרי השני, שבעצם... כל אחד מהם התייחס לפקולטה שונה. אחד היה על פרסום ותקשורת שיווקית, אחד היה על מנהל עסקים, אחד היה על משפטים, ואחד היה על חינוך וחברה. וכל אחד מהפאנלים השתתפו משתתפים שונים במטרה לתת ערך, עוד פעם, וזה הדבר הכי חשוב, מדיה חברתית ובכלל דיגיטל. אם אני לא נותן ערך בחיים של הצרכנים, זה כל הנושא של פרמישן מרקטינג, אוקיי? אם אני לא אתן להם ערך, הם לא יכניסו אותי לתוך החיים שלהם. ובעצם מה שיצרנו, זה יצרנו היום קוראים לזה משפך שיווקי, ואני חייב לתת איזושהי מתנה בדף נחיתה שלי, כמו שאתם רואים, אתם נכנסים לדף נחיתה, ובואו קבלו מדריך מקוצר למשהו. אז זה עובד על אותו עיקרון. מה שהייתי צריך לתת כאן זה ערך. במקרה הזה הערך היה מידע. בסדר? כל מתעניין יכל לבוא לשבת בבית, להגיד לאמא שלו, הנה, אמא, תשמעי, עזבי אותי, מה את רוצה? הלכתי להתעניין ללימודים. הנה, הגיע אליי, למדתי, הבנתי, זה מה שמעניין אותי, אני עוד שנה הבאה הולך להירשם. עשיתי משהו. בסדר? עשיתי משהו למען הלימודים שלי, בזמן שהוא יושב בבית. המהלך הזה הביא, בוא נגיע לדבר החשוב באמת, המהלך הזה הביא מעל 700 לידים להשכלה גבוהה. איך עשינו את זה? מה שעשינו, אמרנו שדבר כזה, אנחנו רוצים לתזכר אנשים, לפעמים איך שורה אחת בטופס יכולה לשנות את כל התמונה. אנחנו רוצים לתזכר אנשים, שיגיעו למפגש, זאת אומרת, אנחנו לא רוצים שזה יהיה ריק, אנחנו לא רוצים שבסופו של דבר במאני טיים נפסיד אותם. אז מה שעשינו זה בעצם לבקש מהם לעשות קמפיין מקביל ולהגיד להם בואו תירשמו ליום הפתוח, תשאירו את הפרטים שלכם, אנחנו נתזכר אתכם, הרי לשלוח אימייל אפשר היה ב-2016, לשלוח אס-אמס אפשר היה ב-2016, לעלות פוסט בעמוד של הקריה אפשר היה ב-2016, אז אמרנו טוב בואו נעשה את זה. ועל הדרך, שאלה אחת בשדה, בטופס, הרשמה, הייתה כל כך חשובה. וזה זה לא אני, זה שיתוף פעולה של כל האנשים. והשאלה הייתה, לאיזה מין השידורים, חילקנו את היום הפתוח הזה לארבע, לאיזה מין השידורים אתה רוצה להגיע? האם אתה רוצה להגיע למנהל עסקים? האם אתה רוצה להגיע לפרסום? האם אתה רוצה להגיע לחינוך וחברה? בוא תגיד לנו, במינים אחרות, מה אתה רוצה ללמוד? בסדר? אז אמנם קיבלנו 700 אנשים שנרשמו לקבלת תזכורת, אבל אותם 700 אנשים אמרו לנו גם מה הם רוצים ללמוד. וזה אמר לנו המון. אז מה אני בא להגיד כאן? אני בא להגיד כאן שהיציאה מחוץ לקופסה, השאפתנות והרצון, לפעמים הוא נמצא סביבכם בצורה קצת אחרת. זאת אומרת, אם כולם עושים משהו ועובד, ואני ישר רץ לעשות את מה שכולם עושים, אני לאו דווקא עושה את מה שנכון. בהרבה מקרים אני אעשה את מה שנכון, אבל לפעמים זה לא מה שנכון. וזה מה שלימדה אותי החוויה הזאת במסע שלי עם כל העולם של הלייבים. לימדה אותי שתמיד תהיה פרצה, תמיד יהיה משהו שיכול להקנות לי יתרון על המתחרים שלי, ובשנה הזאת צברתי הכי הרבה אנשי קשר בעולם הפרסום, עבדתי עם כל המשרדים הגדולים, ועד היום אני נמצא איתם בקשר, ואפילו עושה להם את הדברים המורכבים. זאת אומרת, למרות שאני עשיתי איתם לייבים, הם פונים אליי כשהם צריכים גם גיפים לאינסטגרם, או בוטים, או כל מיני דברים מורכבים אחרים, כי זה נצרב. וזה מה שלמדתי בתקופה הזאת. אם למישהו יש שאלות על התקופה הזאת, על חדשנות במדיה חברתית, על איך אפשר לגלות חדשנות, אתם מוזמנים לשאול. אני אשמח לענות, ואם לא, אני פשוט ככה אתקדם לקראת סיום.
ואני אגיד לכם איפה אני צורך את רוב הידע שאני צורך באינטרנט, ומה אני עושה היום, ועוד כמה פרקים ככה שלא הספקתי לדבר עליהם באמת, כי הערכתי, ואני אשמח לדבר עליהם בהזדמנויות אחרות. יש אתם מישהו שאלות? לי יש שאלה, לא בנושא החדשנות, אלא דווקא בנושא החשיפה האורגנית. אוקיי. קודם כל אני חייבת להגיד שאני ממש ממש מרותקת, ממש נהנית, מה שטניה אמרה עם העיניים והאוזניים, היא לא הגזימה. ועכשיו השאלה שלי, אתה אמרת שיש חשיפה אורגנית, שהאלגוריתם הוא כאילו המצאה, או לא יודעת, אבל אני פשוט מסתכלת על זה מכיוון אחר. גם במקרה של הלייבים, כאילו יש קטע כזה עם פייסבוק, שברגע שהם משיקים איזה כלי חדש, אז הם נותנים לשם את הבוסט. אז זה לא שהאלגוריתם לא קיים, הוא פשוט מתועדף לדבר החדש, ולכן צריך תמיד להיות במקום החדש. תודה רבה. זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד, אני פשוט לא היה לי את הטיפ... אוקיי. צריך לקמת את זה לטיפ, אבל בסופו של דבר, זה מה שאני אומר, גם אלגוריתם יש דרך לשבור. אז, או גם באלגוריתם יש פרצות. אז... זה לא הפרצה, זה לשחק עם את המשחק שלהם, הם מכוונים לשם. נכון. אגב, סתם שתדעו, אם אני עכשיו, בוא נראה לכם דוגמה קלאסית, איפה נמצאים, איפה הסודות האמיתיים של הפרסום, בסדר? שימו לב, בוא נגיד אני עכשיו אלך לדף עסקי, בסדר, זה הדף טסטים שלי, סתם, אני אעלה לפה, אני אלך ל... אני רוצה להראות לכם איפה הסוד, אוקיי, בום. איך שנכנסתי, קפצה לי נוטיפיקציה. מה אנחנו עושים? דבר ראשון שקופצות לי הנוטיפיקציות האלה, אני סוגר אותם. למה אני סוגר אותם? זה מציק לי. חוץ מזה, אני יודע שאני יכול לחבר את הדף בפייסבוק. ראיתי את זה באיזה קבוצה, סבבה. זה לא סתם קופץ לי, בסדר? כל נוטיפיקציה כזאת היא רמז. רמז על האלגוריתם של פייסבוק. בואו נתן לכם עוד דוגמה. אני רוצה לעלות רגע וידאו. ואני רוצה להראות לכם מה קורה כשאני מעלה וידאו. אני יודע שכולכם עשיתם את זה 100 פעם, אבל השאלה אם כולכם ראיתם את מה שאני רואה. וידאו. טוב. תצטרכו להאמין לי, אני לא אעכב אתכם, אבל באופן כללי מה שקורה כשאני מעלה וידאו, אם תשימו לב, בזמן שהוידאו מאבד, פייסבוק נותן לי כמה חוקי זהב. מה אתם חושבים שעדיף להעלות תכני וידאו קצרים או ארוכים? שמישהו יענה? קצרים. אוקיי, למה? כי באיזשהו שלב מאבדים קשב. יפה, אז נכון, יש פה כמה... כמה, כמה שחקנים. בואו נחזור למקרה הקהילה. במקרה הקהילה הייתי צריך לייצר ערך לכל הגורמים. אז גם כאן, אני צריך לייצר ערך לכל הגורמים. מה זה אומר? שימו לב. מה האינטרס של פייסבוק? האינטרס של פייסבוק הוא שאנשים ישתמשו בפלטפורמה. אבל יש לו, לפייסבוק יש עוד אינטרס. האינטרס שלו, מי שמכיר את פייסבוק וואץ', זו בעצם פלטפורמה שהיא מתיימרת להיות פלטפורמת תוכן, אתם יכולים להוריד בסמארט טיווי שלכם אפליקציה של פייסבוק שנקראת פייסבוק וואץ'. אגב, גם למי שיש אוקולוס, שזה משקפי VR, זה גם של פייסבוק, יש להם הרבה מאוד אינטרס להציף הרבה מאוד תוכן אמיתי, ולא סתם סרטוני חופשה, לתוך הפלטפורמה. וזה בשנים האחרונות. למה? הם רוצים להיכנס למשחק הזה נגד נטפליקס, נגד אמזון פריים, נגד יוטיוב, תמיד הם רוצים להיכנס למשחק הזה, ויש להם אינטרס שתעלו תוכן איכותי וארוך. אני מניח שבשנים האחרונות נתקלתם בדפי סדרה. בארץ זה פחות נפוץ, אבל כמו שאתם רואים, בסדר? זו דוגמה לאיזשהו דף של סדרה, פעם ממש היית נכנס, היית רואה אפיסודס, אוקיי, אבל כאן יש ספוטלייט, כמו שאתם רואים על תכני וידאו, לייב וידאו, זה דף שונה. זה דף שונה כי עוד פעם, הפלטפורמה הולכת גם למקום של תוכן, גם להיות הרשת החברתית, אבל היא תמיד רוצה להיות במשחק של יצרני התוכן הגדולים. מי שישים לב, מי שיעלה וידאו בימים הקרובים, נראה ש...
יש שם הערה חדשה שאני ראיתי לפני כמה, 3-4 חודשים כבר, שהתחילו לשים אותה ולהוריד אותה לסירוגים, שאומרת, keep your videos over 3 minutes long. רגע, מה? שנים מלמדים אותי, תעלה סרטונים קצרים, אנשים מאבדים את הקשב, אנשים, אני מסכים עם זה, גם אני מאבד את הקשב. אבל מה האינטרס של הפלטפורמה? וזאת שאלה שבדרך כלל אנחנו לא שואלים. מה שאומר, שתמיד אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם אנחנו שואלים מלכתחילה את השאלות הנכונות. ולאורך הפלטפורמה, אני אשלח לכם צילומי מסך ומי שזה מעניין אותו, אבל לאורך הפלטפורמה יש הרבה מאוד רמזים שמסתתרים לגבי האלגוריתם, ולפעמים אני רק צריך לפתוח את העיניים או להבין מה הטרנד החדש. לדוגמה, אם נגיד הסטוריז בפייסבוק הולך לרדת, אבל כמו שאתם רואים, פה זה עדיין היה בתיעדוף. האיש חוויית משתמש שלהם נתן לזה תיעדוף, אז הכפתור הזה בולט, יש לזה אינסנטיב. ובאמת אני רואה שמספר מאוד מאוד, פעם חשבתי, מי לעזאזל רואה את הסטורי שלי בפייסבוק, אבל מסתבר שאנשים רואים את זה. אגב, כאן יש הרבה מאוד דברים שמתחבים, לדוגמה, כשאתם מנהלים עמוד, כשאתם מנהלים עמוד עסקי, אלו כל מיני דפי טסטים, כשאתם מנהלים עמוד עסקי, יש חשיבות מאוד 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 גדולה לאבאוט של העמוד העסקי שלכם. וגם, יש מקרים שהם פשוט לא ברורים, אבל ככל שאתה יותר זמן בפלטפורמה ותפסת נישה מסוימת, הפלטפורמה מתגמלת אותך יותר. זה עמוד עסקי שפתחתי לאבא שלי. אבא שלי, סליחה. אבא שלי. מעולם, אולי עלינו פה פוסט אחד בשנת 2017, כי פשוט ראיתי שזה צומח, פתחתי את זה בשנת 2015, לא נגעתי בזה, אחרי שנתיים ראיתי שזה צומח, העליתי את זה פוסט, ומאז לא נגעתי בזה. אבא שלי מתקשר אליי לפני כמה ימים, אומר לי, תקשיב, אתה לא מאמין. מתקשר אליי מישהו, אומר, אני רוצה לעבוד אצלך. ואז הוא שואל אותו, למה אתה כל כך רוצה לעבוד אצלי? לא, יש לך 1,500 לייקים בפייסבוק. 1,500 לייקים בפייסבוק, בתחום של בנייה ושיפוצים, בתחום של בנייה, אז מסתבר שזה הרבה, אוקיי? חיו, לא העליתי פוסט, כאילו חוץ מפוסט אחד, קאבר, והלוגו הכי מכוער בעולם, שחשבתי שאני יודע לעצב לפני כמה שנים, עלה לשם. אז מה גורם ל-1,500 איש לעקוב אחרי העמוד הזה? ומה שאני בא להגיד זה שיש דברים שאנחנו לעולם לא נבין. בסדר? יש דברים שאנחנו לעולם לא נבין, רק הבן אדם שבנה את האלגוריתם, ורק הבן אדם שיודע לגבי תופעות הזויות באלגוריתם יוכל לענות לנו עליו. אז גם כשאנחנו חושבים שאנחנו יודעים, אנחנו לא יודעים, ותמיד כדאי לנסות. זה מה שלמדתי על הבשר שלי, לפחות בכל הנושא של רשתות חברתיות. אני ממש מסיים עוד שנייה, אני רק רוצה לספר לכם מה אני עושה היום. מה שלימד אותי החוויה עם הלייבים הזאת, לימדה אותי שנישה זה דבר מאוד מאוד חשוב, זה למדתי על בשרי, למרות שעוד פעם, כל הסימנים מראים שזה חשוב, כל היועצים העסקיים מדברים על זה, עד שלא חוויתי את זה על בשרי, כמו כל פציעה שאני, בספורט שאני עושה, מלמדת אותי, כך גם זה, עד שלא חוויתי על בשרי, את לא באמת יכולתי לזקוף את זה לניסיון שלי, אני בחרתי להתמקד קצת בנישה של עולם הספורט, למה? כי בשנים האחרונות הספורט היה חלק בלתי נפרד מהחיים שלי, אני עושה קרוספיט, אני מתאמן 6 פעמים בשבוע, קצת מוגזם, אבל לא מתחרה או משהו כזה, זה באמת בשביל הנפש, אני כל היום נמצא מול המחשב, שעות, לקוחות, טיולים, פגישות, קריאיטיב, זה הפורקן שלי, ואמרתי, רגע, אם זה פשן שלך וזה פשן שלך, בוא תחבר בין הפשנים, קח את התובנה שצריך לקחת נישה, ודרך נישה אתה יכול לצמוח, ותחבר אותה לכל הפשנים שלך. אגב, זה היה לי חשוב באחד השלבים ללמוד את הנושא של פרסונל ברנדינג, הנושא של פשנים הוא מאוד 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 חשוב בכל העולם של פרסונל ברנד, ממליץ לקרוא על פרסונל ברנדינג, וזה ככה מה שאני עושה בשנים האחרונות, למי ששאלת את עצמו למה בניתי את המצגת באנגלית, אני מתאמן הרבה על האנגלית שלי, כי אני כיום עובד עם לקוחות גלובליים בתחום הזה, וזה מאוד מאוד ככה מעניין אותי. עכשיו, רשתות חברתיות זה יפה, ולמדנו עליהם המון, ונתתי לכם את השתי סנט שלי, אבל
כל העולם שהתעסקתי בו באמת, במקביל, בשלוש שנים האחרונות, זה בניית אתרים, UI, UX, בניית, אמנם אני בונה אתרים בוורדפרס, ואני לא מתכנת, אני כן למדתי קוד, ולמדתי לעצב, ולמדתי הרבה מאוד דברים, ויצאו לי תוצרים מאוד מאוד יפים, אבל למה למדתי עוד תחום בעולם הדיגיטל? למדתי פשוט כתחום אחד, אני תמיד מרגיש שהוא לא מספיק. שאני יודע תחום אחד, אבל אני בא עם עוד איזשהו תחום, תמיד יש לי ערך מוסף על פני כל המתחרים שלי. זה עוד טיפ שאני יכול לתת לכם, ובעולם הדיגיטל זה כל כך נכון. אם מישהו מחפש לגייס מעצב, והגעתם לרעיון עבודה, ועשרה מעצבים יושבים, זה נכון שיש לכם תיק עבודות, והתיק עבודות הוא קובע, כי פה יש פרמטר ויזואלי, אבל אם אתה מעצב ויש לך, ונגיד יודע לעשות גם קמפיינים, באופן אוטומטי יש לך יתרון. אני החלטתי לעשות הכל, אני החלטתי לעשות קופי, ואני החלטתי לבנות את הדפי נחיתה, ואני החלטתי להביא את הטראפיק לרשתות החברתיות, וזה מה שלמדתי שנים, להביא טראפיק לרשתות החברתיות, ולעשות קמפיינים ב-PPC, בגוגל ופייסבוק. אני לא יכול להגיד שאני מומחה בהכל, הרשתות החברתיות זה העולם שביליתי עליו עד היום הכי הרבה שנים, אבל אני יכול להגיד שעולם האי-קומרס זה עולם מרתק, זה עולם שאני נמצא בו בשלושת השנים האחרונות, זה המחקר שלי היום, עולם הרשתות החברתיות מלווה אותי ותמיד אני נשאר בו, אבל האי-קומרס זה העולם היום הכי מרתק בעיניי, ואני שם מבנייה ועד כל הנושא של העברת תעבורה לאתרי מסחר ושיפור, מאיפה זה בא מעולם המחירות, אתם זוכרים אותו נציג לבזק בינלאומי שהיה חשוב לו למכור, היום משתמש בכל הידע שהוא צבר כדי להשתמש בכלים דיגיטליים בשביל למכור. אז אם אני חוזר... די, הכלים הדיגיטליים לאי-קומרס מבחינתך הם דומים או שונים לחלוטין? זאת אומרת, גם פה יש את הגילוי של עולם חדש ופרקטיקות חדשות כמו שהיה לך בהתחלה? או שזה... כל נישה בעולם הדיגיטל היא נישה בפני, היא עולם בפני עצמו, עולם ומלואו. יש דברים שהם מלווים את כל, את כל העולם הזה, ואני חושב שמיום ליום, כל יום הלוגיקה של העולם הזה נופלת לי יותר ויותר, וזה הדבר הכי חשוב בעולם הזה. זה מה שאני שואלת את עצמי, אם יש היום אנשים שמבינים בכלל דיגיטל בעולמות של אי-קומרס, יש אנשים שמבינים את זה, או שזה רק בחיתולים, כמו שאמרת, וזה רק מתחיל ו... איפה זה עומד? אני חושב שזה צורך, זה צורך שהתעורר אצל הרבה אנשי שיווק, כי הרבה מהלקוחות הגיעו עם אתרים, פתאום צמחו לתוך אתרי מסחר אלקטרונים, ואז פתאום נהיה צורך, ונהיה צורך גם לספק תוצאות, ומהצורך לספק תוצאות נהיה צורך להיות טוב יותר, ולעשות את מה שאתה עושה טוב יותר, ולהשתמש בכלים החדשניים יותר, ולמדוד טוב יותר, ולהביא תוצאות טובות יותר, ולהצדיק את ההוצאה טוב יותר, בסדר? ולהציג פחות לעלה, ומיקרו קופי, אוקיי, ומיקרו קופי טוב יותר, וכל הדברים האלה, כל החוויית משתמש, וכל האפסלים, וכל הדברים שלמדנו, וכל הדברים שנגענו, כל זה עולם בפני עצמו בתוך האי-קומרס, כמובן גם להביא תעבורה לאתר, ו-SEO של האתר, וכלי מדידה ואנליזה, שזה חשוב בטירוף, כאילו, באמת, זה לא סתם סיסמאות, זה פשוט מלמד אותך. זאת אומרת שמי שמנהל אי-קומרס צריך פה ידע, סל של ידע הרבה יותר רחב, נגיד, ממנהל שיווק בדיגיטל רגיל? עד משמעית. אני גם מענה למה. עוד פעם, מאותה סיבה, כשאני יושב ברעיון עבודה, ואם אני יודע עוד תחום, יש לי יתרון, העולם הזה, ה-360 של הדיגיטל מרקטינג, זאת לא סיסמה, זאת האמת. כי הצרכן שלי, אני שולח לו מייל והוא קורא אותו, וכשאני שולח מייל, יש את הדגשים איך לשלוח מייל נכון. ומצד שני, יש את מה שאני למדתי שעובד על הקהל שלי. וכשאני הבאתי אותו כבר לאתר, והוא נוחת, מה אני מראה לו? above the fold. מה החוויה שהוא חווה? וזו עולם אחר לגמרי, של UI ו-UX, וגם בזה אפשר להיות מומחה. ואז הוא גולש בתוך האתר, ופתאום איך צילמתי את המוצרים? זה כבר תוכן, אוקיי? וגם העולם הזה הוא עולם בפני עצמו. ואז נכנס בכלל עולמות פסיכיים של cart optimization ו-checkout optimization ו-after purchase optimization ומסע לקוח כמו שאתם מכירים אותו, שזה בכלל להמיר אותו או להחזיר אותו או להגדיל את המחירה שלו ברגע שהוא בקופה. זה עולם פסיכי שהוא לא נגמר, ואני אומר, ככל שיהיה לכם ידע בעוד עולמות של השיווק הדיגיטלי, ככה היתרון שלכם כאנשי שיווק דיגיטלי רק ילכו ויגדלו. והידע הזה מגיע מסקרנות, אם לא מעניין אתכם לדעת, אתם בבעיה. כי אתם אולי תעשו את מה שאתם תעשו טוב, אבל בעיניי, אם אין לכם את
עוד פעם, אני אולי הגזמתי במידות מסוימות ולקחתי את זה לקיצון, אבל פשוט זה היה הפשן שלי. אבל אני חושב שאם זה מעניין אתכם, תשקיעו את הקצת זמן ביום בשביל לצמוח ולהתפתח, כי זה חלק בלתי נפרד מהעולם שלנו, ומעולם השיווק הדיגיטלי. בן אדם שלא משקיע בלמידה, בלהבין את הטרנדים, או בלראות איזה כלים חדשים יצאו, גם אם בא לו לעבוד עם כלי ישן זה בסדר, אבל לפחות להיות מודע למה קורה בשוק, הוא נשאר מאחורה ואי אפשר. העולם הזה הוא תובני, הוא בועט אותנו החוצה, בא מתחרה צעיר, אנשים כל הזמן נכנסים, כל הזמן עושים קורסים. אני לא, לעולם לא אסביר ללקוח למה לעבוד איתי על פני בן אדם שמתמחר לו פחות, אם הוא לא מבין את הערך שלי של הניסיון שלי, אני לא רוצה שיעבוד איתי, אומר לכם בכנות, אבל זהו, זה היה כאילו... די, אני חושבת שמה שאמרת שצריך ללמוד זה תקף לכל תחום, אני וגם גיא רפאל, אנחנו מתחום של מדעי המחשב, וכל הזמן צריך ללמוד שם, כל הזמן, וגם בקוסמטיקה, וגם איזה תחום שלא תיקח, ואם באמת אתה לא עושה את זה, אז אתה לא רלוונטי, אתה הופך להיות לא רלוונטי באיזשהו שלב, וכמה שגם תיגע בתחומים אחרים, בטח, בגלל זה הזכרתי את השם שלך. כן, תסיימי אבל רק מה שרצית. לא, אני סיימתי, אתה תמשיך. אז יש קבוצה בטלגרם של מלא קורסים ביודמי, בחינם לזמן מוגבל, ואני נגיד נמצא שם, וכל מתי שאני רואה קורס שמעניין אותי, גם על שיווק דיגיטלי, גם על תכנות, גם על עיצוב גרפי, הכל, אני פשוט קונה את הקורס, זה נשאר לי לתמיד, ואני יכול לשלוח פה קישור לקבוצה בטלגרם אם אתם רוצים. קודם כל, תודה רבה, זה מקסים מצדך. אני מעודד ודוחף קדימה, ואני אומר יותר מזה. אם אתם רואים משהו שמעניין אתכם, אל תתביישו להוציא עליו כסף. בסדר? למה? כי זה בדיוק כמו לקנות בגד לעצמך, או בדיוק כמו לקנות משחק לעצמך, או בדיוק כמו לנסות משהו חדש, וזאת הסיבה שאני משתף לכם את המסך כמות הידע הלוואי והייתי עושה את כל הקורסים האלה, אבל רציתי ויש לי את היכולת עכשיו להגיד, אני אומר, מה שהדליק אותי זה הפשן, הרצון, אז הרבה פעמים הוא גם לקח אותי למקומות לא נכונים שבזבוז כסף, קניתי עשרות דומיינים לשם של האתר שלי והסנדלר הולך יחף, הוצאתי, קניתי עשרות מערכות ועשרות טמפלטים לוורדפרס ועשרות, באמת, קניתי כל כך הרבה דברים בשביל ללמוד, כי מי יישב ללמד אותי? אז אני אומר, אני מסכים, יש המון מקורות חינם, אבל אם משהו באמת מעניין אתכם, יש גם בזול, אתם יכולים לבוא, לשאול, אני גם את זה חשוב לי לעשות מחקר מה ה-best value for money, ואני אוכל לכוון אתכם, ומעבר לזה אני אספר לכם סוד שישאר רק בקרב ה-22 אנשים האלה, אני אוהב לתת את השם משתמש וסיסמה שלי ליודמי, כי ככה אני מרגיש שאני לא היחיד שמפיק מזה ערך. אז... לתשומת לבכם. גיא, כן. אנחנו פה גלשנו מעל ומעבר, ואנשים רוצים להישאר, אבל באמת, אני קיבלתי כבר 1,000 הודעות שאנחנו צריכים לעשות לך קורס שלם, מיכל, את שומעת? אני חושבת שיכול להרצות בכיף. אני חושבת שגיא, אתה כבר מרצה, נכון, בקריה? כרגע לא, לא. כרגע לא. אז מיכל בבקשה, אנחנו רוצים אותו. אדם, תפסיק לעשות פרצופים ותגיד מה אתה חושב על האח שלך. איך הוא הצליח? אדם, זו דוגמה מעולה. אגב, אדם ישב איתי שנים, הוא ספג ממני את הרגעים גם הפחות יפים. היום אנחנו מדברים על זה, היום אתם רואים יד, יושב פה דרור. בוא דרור, כנס, תגיד שלום. אהלן. רגע. לא יראו אותי, אבל בסדר, אהלן. דרור עובד איתי, אגב, דרור רואה חשבון. דרור רואה חשבון, הוא נכנס לעבוד איתי. תבינו איזה קטע זה שדרור רואה חשבון, הוא סיים תואר בחשבונאות, בא קריה אקדמית אונו, ובא לעבוד בדיגיטל. רגע, גיא, עצור, אני רציתי לשמוע את אדם, לא את דרור. בוא, אל תעבור נושא. בסדר? רגע, עצור, ברקס, אדם. כן, כן, אני איתכם. מה אתה חושב על האח שלך? איך הוא הצליח? אני יכול להגיד את זה, למרות שהוא אח שלי, ואני יכול להריץ דחקות עד מחר. מה זה למרות? במיוחד שהוא אח שלי, אני הייתי מריץ דחקות, אבל כן, הבן אדם הזה יודע על מה הוא מדבר, הוא
יודע בלבל כאילו להביא אותך, הוא יודע לזהות משהו, מגמה של משהו שעולה, ולדעת איך לתפוס את זה במקום הכי נכון. יש שיטה, יש לדעת איך, איך עושים את זה, צריך להבין לאט לאט מה התהליך כדי לדעת את זה, ו... אל תעוף, אל תעוף. תספר להם מה אתה עושה היום. היום אני מנהל מחלקת, כאילו, פיתוח אתרים ואפליקציות בתוכנה. בעבר הייתי מנהל מדיה חברתית, היום אני גם קצת נוגע בזה, אבל הלכתי יותר לכיוון של פיתוח. אני נהנה. אדם סיים את התואר של מיכל לפני 3 חודשים. כן, ואתה, יש לנו טקס בראשון ליוני. אני יודע, אני יודע. אני מחכה. אדם מגיע לטקס עם המשרה שהוא כבר חלם עליה. מדהים. זה גם לגבי לראות מהשבוע הראשון שהוא יתרומם ויצליח. תודה רבה. באמת תודה. תודה, תודה לכולה. גיא, תעצור בבקשה את השיתוף מסך, אנחנו רוצים לראות את עצמנו בקוביות גדולות, אלא אם כן יש לך עוד משהו. אני עוצר את השיתוף מסך, לא, חברתי לכם מספיק, אני יודע שזה היה קצת מבולגן, באמת, למרות שהכנתי בצל. לא, זה היה מעולה, אני חושבת שאנשים באמת, כמו שהתחלתי, שאמרתי שאתה בעצם, כל הזמן מגלים עליך כל מיני דברים נוספים, שזה לא נגמר, ובאמת, בתור בחור צעיר שבנה את עצמו מהרצפה, אפשר להגיד, אז זה סיפור מדהים, אתה ממלא השראה בשביל כולנו, ונותן דוגמה אישית, ואנחנו חווים את זה בלימודים יחד איתך, אני מקווה ששבוע הבא כבר ניפגש ונראה אחד את השני ונתחבק, ויבצר פה קשר הרבה יותר עדוק, כולם יודעים שאתה יכול לעזור, ולמרות שאתה עסוק, אתה תמיד עוזר. אני יכולה להגיד על זה אישית, על עצמי, שהתקשרתי אליך בשביל משהו של 2 דקות, ודיברנו 1.5 שעות, אז זה היה פשוט שיחה שהגיעה לרמות של ידע ושל תובנות ושל קשר אישי, שזה פשוט מדהים, אתה מעביר את האנושיות שלך, את התשוקה שלך שדיברת עליה, וגם אופר סיפר לנו שמי שמצליח זה אנשים תשוקתיים שמוצאים אנשים תשוקתיים כמוהם, אז זה תשוקתי, ואני חייבת להגיד לך, אתה הזכרת את המחלה שקראת לה שהיא אצלך, אני חושבת ש... זה לא מחלה, זה משהו שהייתי מסתכלת על זה בתור מתנה שקיבלת, שאתגרה אותך לעבוד קשה ולהתגבר, ותמיד לזכור שלא הכל מובן מאליו, ושדווקא בעבודה קשה מקבלים תוצאות טובות. זה לא משהו שנופל לך מהשמיים. אז זה לא הפרעה, זה לא מחלה, זה אתגר שקיבלת בחיים, ולא ויתרת, לא אמרת... תניה, זה ברכה, זה ברכה, רוב האנשים היזמים הכי נפלאים בעולם יש להם ADHD, זה בסדר, זה לגמרי. ברכה. לגמרי. בכלל, בסדר. אנחנו רואים שבתואר שלנו לכל אחד יש איזושהי הפרעה, אז אנחנו קבוצה מטופלת על ידי מיכל, גם היא יש לה בעיות, היא גם חיזקה אותנו, גם לאייל מעוז, אז, אז בואו, אוקיי? כולנו פה, אין אנשים משתמשים. אופר אמר, תשוקתיים לתשוקתיים, אבל כולם צריכים שיהיה להם את ההפרעות שלהם גם. גיא, אני יכולה לשאול לך עוד שאלה? בטח. איפה אתה רואה את עצמך עוד 5 שנים מהיום? זה מאוד מסקרן אותי. שאלה מצוינת. וואי, זו שאלה מצוינת. את מגייסת? אני רוצה לשאול, אני לא מגייסת, אני המוח שלו, אני המוח שלו עובד, אז אני רוצה לדעת. אני רוצה לשאול, אני אשתף. אני הייתי בסאגה מאוד מאוד גדולה עם עצמי, הרבה מאוד שנים, לגבי כל הנושא של one man show. גם האתגר הזה של לנהל סוכנות דיגיטל, אמנם עוד שיש לי שותפות במשרדים אחרים, במידה ואני צריך להשתמש בה, זאת אומרת, ככוח, להגיע כמשרד, יכול. אני אוהב את הלקוחות שלי ואני מנהל את הדברים בעצמי מהאלף ועד תף. במידה ואני צריך מישהו שהוא מומחה, אבל באמת מומחה במשהו ספציפי, אני אקח את הפרילנסר וגם, יש לנו קשר חברי. זאת אומרת, אני מקפיד על קשרים עם האנשי המקצוע הטובים בישראל בכוונה, כי אני באמת מעריך אותם. כל אחד מקצוען בתחומו. אז אם את שואלת אותי איפה אני הולך להיות עוד 5 שנים, וזו תובנה שהגעתי אליה לאחרונה, אני חושב שהגיע הזמן לגדול. מהמקום שבו הייתי, אני יושב
בבית ועובד וקורת התחת, אני רוצה להפיץ את זה הלאה, אני רוצה לגדול, אני רוצה לגייס עוד לקוחות, אני רוצה לעשות דברים טובים למען אנשים, אני רוצה לעבוד עם לקוחות שאני אוהב, ואני רוצה לעשות את זה יותר, ואני רוצה שיעבדו איתי אנשים. זאת אומרת, אני רוצה לקחת את מה שבניתי ולהגדיל אותו. זאת אומרת, אני עוד 5 שנים אני רואה את עצמי בסוכנות, לא עם יותר מדי עובדים, כי אני לא רוצה לגדול מדי, אבל אני רוצה להיות שם, ואני רוצה להגשים עוד חלום בדרך. היה לי חלום להרצות בקריה, בהרצאה אפילו חד פעמית. הנה, התחלת. הייתי שם, והיה לי חלום להרצות בנקסט קייס, ואז הבנתי שיש אנשים שמשלמים בשביל להרצות שם, ואז אמרתי שזה כבר לא החלום שלי. והחלום הבא שלי זה, אבל עוד כל מיני חלומות קטנים בדרך שהייתי שם, אבל... תרצה בטד, מה הבעיה? תרצה בטד? בקרוב. גיא, ממש תודה רבה לך. לך על הגדול. גיא, אני רוצה להגיד משהו גם. תודה, תודה. אז קודם כל תודה לך. אני חושבת שאחד מבין הרבה דברים, אבל הכי חשוב שאני יכולה ללמוד ממך וגם כולנו, זה לא לקחת את הדברים כמובן מאליו. כי היום יש הרבה מקומות שמלמדים את הפרקטיקה, איך לעשות את ה... לנהל מדיה או את השיווק דיגיטלי, אבל ברגע שאתה, או לבנות קהל יעד או קהל מטרה, אבל ברגע שאתה מחפש את התובנות, מה בין השורות ומאחורי השורות, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. גם כמו שאמרת, נכון זה, אתה פותח מערכת יחסים, אתה לא סוגר עסקה עם לקוח, וזה משהו שהוא מאוד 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 חשוב להמשך שלך ובשביל להגשים את עצמך וגם את התשוקה שיש לך. אז באמת הרבה מאיתנו לפעמים יש לנו דברים שאנחנו מאוד מאוד רוצים לדעת וללמוד, אבל מתי קוראים לזה תשוקה? זה שאנחנו שורפים את הקלפים האחרונים שלנו. כמו שאמר מישהו מאוד חכם, שורפים את הסירות שלנו. אנחנו מגיעים למקום ואומרים, זה מה שיש לנו, ואנחנו עושים את הכל בשביל להשיג את המטרה שלנו. ואתה עושה את זה ממש יפה, ואפשר ללמוד ממך את זה. באמת זה מתנה, אני מודה לך מאוד. היית מהמם, אתה מדבר הרבה, אבל אתה מדבר חכם, וזה כיף, כיף לשמוע אותך, וכיף באמת, אני מאחלת לך את כל ההצלחה שיש, ואני גם דורשת שאתה תרצה בעון. תודה רבה, באמת, מקסימה, תודה. גיא, ממש תודה לך, ענקית שפתחת את עצמך, באמת, ובטחת בנו, ואני אישית מאוד מאוד מודה לך, שאתה... אני מודה לכם. שאני הושטתי יד, כמו שדיברנו, ואתה הושטת חזרה, ואנחנו פה ביחד, וזה פשוט מקסים. תודה שבטחת בי ובטחת בקבוצה וסיפרתי את כל מה שסיפרת. תודה לכם. כי עכשיו אנחנו מכירים אותך יותר ומעריכים אותך יותר. תודה שהקשבתם, תודה שנשארתם. ותודה לכולם שאתם פה, ויכולתם להיות במקום אחר, אבל אתם פה. ואתם לעודד את גיא אין, וגם... אין דבר יותר, אין דבר שיותר ממלא את הלב מלדעת שהיו אולי, שהרוב המוחלט של האנשים שהכנסו בהתחלה נשארו. אין דבר יותר מחמם את הלב מזה באמת. ואני מודה לכם, והיה לי כיף. ובאמת, עוד פעם, זאת לא סיסמה, אני יודע לפעמים, זה נראה אולי שזה, שאני לא עם הטלפון, אני אשמח לעזור, אני באמת, חלק מההפרעת קשב שלי, הרבה פעמים אני שם את הטלפון בצד, אבל אני, מתי שהוא עונה, אוקיי? אז אם אתם צריכים אותי, תרגישו חופשי, ובאמת אני אשמח לעזור. שיהיה לכולם המון בהצלחה. תודה רבה, גיא. תודה רבה. תודה. מלך, מלך. תודה רבה, היה מדהים. תודה. תודה רבה, גיא.